כן. הרב יובל שלו על קו הטלפון. שלום, צהריים טובים. שלום וברכה. ההסתדרות הרפואית מוסרת על רופא להאזין בכפייה, עצירים ביטחוניים השופטים רב בכלא, ולא תגיד משפטית, כך היא אומרת על רופאים שיזינו עצירים בכפייה. וכי מדבר במעשה לא אתי, ואתה חושב אחרת. אני אסביר את הרקע לדיון. הרקע לדיון הוא מאבק בין שני ערכים בתחום האתיקה הרפואית. יש יותר, אבל שני ערכי היסוד, מצד אחד קדושת החיים, ומצד שני האוטונומיה של האדם. כאשר קדושת החיים אומרת שצריך לעשות כל דבר שמציל חיים, והאוטונומיה של האדם אומרת שצריך לעשות כל דבר שהאדם המטופל, החולה, הנפגע, רוצה שיעשה. הרבה פעמים יש סתירה בין שני הדברים האלה. הדוגמה כמובן הבולטת ביותר הוא סיוע של רופא לרצח האדם המבקש למות בעצמו. והשאלה היא איך מאזנים בין שני הערכים האלה. ההסתדרות הרפואית התייצרה באופן, ומתייצרת כבר בצורה עקבית, באופן חד מאוד לצד אחד, והוא האוטונומיה של החולה, ושוכחת לטעמי את המחויבות לערך השני, שהוא קדושת החיים וכבוד החיים. הם נשבעו להציל חיים. מה, קדושת החיים גם למי שרוצחים יהודים ומחבלים בכל דבר בעניין? לא הבנתי, סליחה? אני אומר, קדושת החיים שייכת גם לאותם מחבלים שרוצחים יהודים ו... בוודאי. זה חלק משבועת הרופא. חלק משבועת הרופא היא להציל חיים ללא הבדל דת, גזע, ללא הבדל של שום דבר. ויש איזושהי סתירה מסוימת אפילו בעמדתה, כי אם אתה זוכר בדיון הקודם, הסוער הקודם, של האם לטפל קודם במחבל פצוע קשה, או ביהודי נפגע בינוני, הם יחיו שהולכים לפי עיקרון, מטפלים בפצוע קשה ביותר. כלומר, הם הלכו לפי עיקרון לכאורה קדושת החיים, ואילו כאן הם הלכו לכיוון האוטונומיה של המחבל, והתעלם מהמחויבות שלהם להציל חיים. עכשיו אני רוצה לומר שעמדתי היא לא עמדת ביניים. עמדתי כן מקבלת את עיקרון האוטונומיה, והיא בהחלט סוברת שזכות המחאה וזכות השביתה וכל הדברים האלה ניתנת גם למחבלים הנמצאים בכלא. זה הכלי שיש להם לאיזשהו הגנה על זכויות שעשויים להיות באמת דורסניות כלפיהם, גם כלפי רוצחים מתועבים כפי שהם, גם להם יש זכויות, אבל לא עד הקצה. והקצה הוא שברגע שהחיים שלהם פשוט, זה שאו שהם ימותו או שהם יוזנו, ובית, חיים של אחרים, כאיזו התפרצות של אש תהיה במרחב כתוצאה מכך, אני חושב שההתאבות הרפואית שקטה, ואני מקווה מאוד שהיא תחזור בה. אתה בתור חבר ועדת אלציקי לניסויים קליניים בבני אדם, יכול ככה לשקף, יש נתונים כאלה? כמה אנשים כאלה מדי שנה שופטים רעב ומחבלים או עשרים ביטחונים? לא, אני לא יודע, זה לא התחום המקצועי שלי, אבל ככל הידוע לי, אף אחד עוד לא מת כתוצאה משביתת רעב, וזה טוב. כך צריך שיהיה, היה מישהו מאוד קרוב לזה, אם אתה זוכר, בשנה שעברה, אבל שם המדינה נכנעה, אני לא נכנס כרגע לעניין הזה. אולי רק מילה אחת, אני מציע גם להחליף את כותרת הדיון. ברגע שאתה קורא לזה הזנה בכפייה, אתה למעשה כבר מעצב את כיוון הדיון. אני קורא לזה חובת הצלת חיים, ואז כל התמונה נראית אחרת לגמרי. כן. אז אתה יודע, לעם היושב בציון זה נראה כל כך אחרת, שאפילו רבנים כמוך באים ומנסים ככה לשים את הדגש ההומניטרי, האנושי, הצלת חיים, ודבר יפה ככל שיהיה, לאותם מחבלים עם אחשמם וזכרם שרצחו יהודים. כן? ונכון, וזה, תראה, בתחום המקצועי שלי, בין השאר, אני אחראי, או אני חלק, לא אחראי, חלק מהחלטות האתיות של מועצת ההשתלות בישראל, של מרכז ההשתלות בישראל, ויש מצבים שבהם מחבלים מקבלים איברים כאשר הם נמצאים בסכנת חיים. כלומר, צריך להניש אותם, הם מתועבים באדם, ועוד כל הדברים הקרועים והיומים שאפשר לומר עליהם, צריך לומר אותם, אבל לא לשכוח שגם להם יש צלם אלוהים. טוב, תודה רבה לך, הרב שלו, שבשורות טובות. כל טוב, שלום. נכון להיום, שיר במיידם. מחכה לנס, מלמעלה, אולי יקרה לי נס,